מה הולך מחזור כ"ד מטכ"ב רעננה? תנו הכל בהכתרה, המון בהצלחה, תשאירו הכל על המגרש עד רמת הפלילי. יאללה, פורים שמח. שלכם תנו בראש, תהיו טובים, תהיו מצחיקים כמו שלימדתי אתכם, כמו שנאמר עלייה. ישיבת כפר בתיה, מחזור כ"ד, ברכה להכתרה, ברכה לעשייה, לשליחות ללימוד, למען עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, שעת שלום לאנשי הכיתת הכוננות בכפר בתיה. היי תיכון מדעי כפר בתיה רעננה, בהצלחה בהכתרה, בהצלחה שלא תמיד תהיו רק מסגרות של בנים, שיהיו לכם גם בנות, בהצלחה שההנהגה שלנו תחזיר לנו עכשיו את החטופות והחטופים שלנו, ובאופן כללי בהצלחה רבה. במחזור כ"ד האלופים של מטכ"ב, אם אתם אומרים את זה ככה, אתם יודעים שיהיה לכם הכתרה שמחה בעזרת השם בפורים, שתמיד נזכור בפורים להבדיל בין הרשעים או בין הצדיקים, להגיד ברוך המן, ארור מרדכי, אבל זה רק בפורים. אפשר כל השנה לשנוא את האמנים, להרוג אותם. פורים שמח. הצלחה לכ"ד כתבם, לא יודע, whatever, מרעננה בך. לא מחזור כ"ד מטכ"ב בתותחים, מה שלומכם? לא יאמן שאתם עושים הכתרה כבר, זוכר אתכם כזיינוקים קטנים, עכשיו אתם אנשים גדולים. שיהיה לכם בהצלחה, תעשו חיל, בהכתרה ובכלל, בשנה הבאה, בישיבות, בצבא, תהיו אנשים טובים לעם ישראל, בהצלחה רבה, סגי. מחזור כ"ד מטכ"ב, מזל טוב להכתרה, פורים שמח. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, אני לא מגלה למה אני מתחפש, אני מקווה שאנחנו נראה תחפושות סופר מעניינות אצלכם. להתראות. למחזור כ"ד מטכ"ב, אני רוצה לאחל לכם בהצלחה בהכתרה, תהנו, תעשו חיים, תשמרו לעצמכם, אוהב אתכם. מזל טוב להכתרה, מחזור כ"ד. היי, לכולם בתיכון מדעי טכנולוגי בכפר בתיה רעננה, במיוחד למחזור כ"ד, בהצלחה בהכתרה. כאן אורי גלר, אני מדבר מהמוזיאון שלי, תראו את הקדילק. עכשיו, אני לא יכול להשאיר אתכם בלי לקופף לכם כפית, נכון? אז צלם אותי פה 1, 2, 3. תראו איך אני מקופף את זה. זה יביא לכם מזל. וגם תיגעו בכף ידי, תרגישו את האנרגיות. מהיום רק דברים טובים יקרו לכם. יאללה, אוהב את כולם, ביי. וואו, יש לכם הכתרה ולא הזמנתם, חבל. אז רציתי לאחל לכם הרבה, כאילו, מזל טוב בהכתרה, תהנו מכל רגע ותנצחו. זה גם עם תחרות, לא? זה הפעם אז תפסידו. כ"ד מטכ"ב, מקלובה, כ"ד מקלובה ברעננה. רציתי לאחל לכם בהצלחה בהכתרה, תמשיכו להיות מלכים, כי בהכתרה ראפ. לכל מחזור כ"ד מטכ"ב, שיהיה המון בהצלחה בהכתרה. מחזור כ"ד מטכ"ב כפר בתיה. שיהיה לכם בהצלחה בהכתרה, שיהיה לכם בהצלחה בכל דבר שתעשו בכלל. ביי. בהצלחה לכם לסיום כ"ד בתיכון כפר בתיה, משהו כזה. קיצר חבר'ה, I love you so much, אבל נשיקות. בהצלחה לכם. כ"ד מטכ"ב, האלופים, בהצלחה בהכתרה, אוהבים אתכם מלא. כ"ד מטכ"ב, שותפים שלי, אוהב אתכם מלא, בהצלחה בהכתרה. תנו בראש. היידה! מחזור כ"ד האלופים, בהצלחה בהכתרה. מחזור כ"ד, מזל טוב להכתרה, אוהבים אתכם. כ"ד מטכ"ב, אוהבים אתכם. כן! מחזור כ"ד מטכ"ב, אני מאחל לכם את כל הטוב שבעולם, המון הצלחה בהכתרה, שתמיד תהנו ותבלו ותצליחו, ושנשמע כולנו רק בשורות טובות וחדשות טובות. דש לכולם ורק בשמחות, והצלחה. Congratulations for הכתרה. בהצלחה גדולה לכם, כ"ד מטכ"ב בהכתרה. ממני מיכל צפיר. בהצלחה. היי, מחזור ד' כ"טברג. בהצלחה לכם בהכתרה. איך אני מסיים את הסרטון הזה? איפה הכפתור? בהצלחה כ"ד מטכ"ב.